ראסל, היי פרפורמנס טווינס. מה? כן. אמנם ראסל ידוע כבית השייפינג המסורתי משנת 67, שעושה לוגים וטינטים ועבודות קלאסיות כאלה, אבל השייפר האגדי שישב שם, שנקרא ג'רי אוקיף, יודע את המלאכה על כל הגדלים וכל השיטות וכל הסטיילים, וזה מביא אותנו לפה, לדבר הכי רטרו-מודרני שיכול להיות, זה קצה הפירמידה של טווינים היי פרפורמנס שהיו ב-80s, אבל מתורגמים בצורה יותר מודרנית ועוד יותר קריטית ורדיקלית להיום. למה? בואו נתחיל מהאספקטים היותר ישנים שלו. כל האזור הזה של החזה מלא מלא בקצף ויחסית צר יותר לעומת טווינים אחרים של ה-70s, כל ה-old school twins האלה. וזה עדיין משאיר פה המון המון קצף מתחת לחזה. וכאן יש לנו גילוח שנקרא ביק נוז, מקור, שפשוט ברמה אסתטית מאפשר לגלח קצת חומר שלא צריך. מצד שני, כל מה שנוצר כאן מאפשר כוח חתירה אדיר בחרטום יחסית צר, וגם שיוט בחלקים מתים, ולשלוט על הדרייב הזה כדי להגיע לסקשן הקריטי ולתת את המכה. ברמת האוטליין של הגלשן, אז יש לנו את כל האזור הזה שהוא קצת מורחב, ופה זה מוקטן למבנה של שורטבורד יחסית רגיל. אתם רואים את הווינגרים האלה שמאפשרים פניות יותר זריזות וממש שבירה של התנועה, דבר שמקל ברגע שכל האזור הזה נכנס למים בחלק קריטי, או כשהגולש רוצה להשתלט על המצב, זה גם בגלשן שהוא יחסית משוחרר, קיר טווינפין, זה אזור שמקנה יותר שליטה כי יש כאן פחות שטח, וכשמסובבים כאן את הגלשן זה לחלוטין תחושה של שורטבורד פרפורמנס, אמנם בלי חרב אחורית, אבל יש כאן קסם מאוד מאוד מיוחד, ותכף נגיע למה הקסם הזה מתבטא בצורה מאוד מיוחדת דווקא בגלשן של ראסל. אז אנחנו פה עוברים לתחתית. תחתית שמתחילה בסינגל קונקייב עדין, אני צריך לטפל לקליניקה שלי. אז אנחנו עוברים כאן בסינגל קונקייב עדין, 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 שמעמיק באזור מרכז הגלשן, וכאן הוא מגיע לצ'אנל, צ'אנל מיוחד, זה צ'אנל רחב שמטייל את המים במהירות החוצה, וכאן בקצה יש לנו V שמאפשר לנדנד את הטייל הזה ממש בקלות, ובעצם לשחרר אותו ולהקל את כל האחיזה שנוצרת כאן. ומאפשרת לגולש את המעבר האדיר הזה בין רייל טו רייל, נורא קל כזה ואיזי לתמרון. אז הגענו לחלק הקריטי של הגלשן, כל הביזנס שנעשה פה ברגע שאנחנו מסובבים את הגלשן, בין אם זה בחלק שטוח או החלק הקריטי, הפוקט של הגל. אז יש לנו קודם כל את הצ'אנל הזה שמטעל את המים ומדביק יותר את הגלשן המים וגם מוציא אותם הרבה יותר מהר החוצה. יש לנו את הווינגר הזה כאן שהוא לקראת סוף מיקום החרב, וגם בית החרב עצמו, שזה אלמנט מאוד מאוד חשוב להקנות שליטה בהיגוי על הגלשן, שבית החרב הוא זז ממש ממש קרוב לאזור הרייל, והקצה של החרב הזאת, שהיא בגודל 5.5, מגיע ממש, אם מסתכלים, אפילו מעבר לקו הרייל של הגלשן, זה מייצר המון דרייב ואחיזה. מהירות שחרור, ומצד שני אחיזה, ובסוף יש פה סיומת של טייל מאוד מאוד קטן עם ה-V הזה, נוצרו פה יחסים מאוד מאוד מעניינים בין גלשן שמשייט בקלות ונראה כזה loose and free, ושמגיע רגע הביזנס אפשר לדחוף את הגלשן ברמת היי פרפורמנס בצורה ורטיקלית ולתת לו מעין התנהגות של שורטבורד, בעצם הטוב מכל העולמות, במיוחד לתנאים כמו שיש לנו בארץ, או שרוצים לגלוש על הגלשן הזה בצינורות, גם אפשרי לחלוטין בממדים שמתאימים לגולש, משקל, גובה, כל היחסים האלה. דבר מאוד מעניין שאני גלשתי ממש קצת בנוט ראסטר האחרון על הגלשן הזה, בבקסייד אני לא כל כך נהנה ברמה אישית לגלוש עם גלשנים חרבות מקבילות, דווקא זה קנה לי יותר שליטה בהשוואה לטווינים או קוואדים אחרים שגלשתי אליהם בעבר, בגלל כל ההקטנה של האזור הזה, הצ'אנל העמוק הזה והחרבות שעוברות את קו הרייל וגם מיקום בית החרב שפשוט מקנה שליטה. בבקסייד אנחנו זורקים יותר חזק, יש לנו פיבוט יותר חזק, זה מאפשר קצת יותר שליטה, אז נהניתי לגלוש לראשונה על טווינפין בקסייד, וגם ראיתי גולשים אחרים מייצרים עם הגלשן הזה מהירויות וביצועים שעם אולד סקול טווין יותר קשה לייצר, כי לגלשנים הישנים יש פה הרבה יותר שטח, אז זה מקטין את השליטה, אומנם יש יותר מהירות אבל פחות שליטה. בקיצור, ראסל פרנצ'י זה הטווינפין המודרני היי פרפורמנס למי שרוצה את השילוב הנכון הזה בין קלות של גלישה ותמרון קל לבין גלישה אגרסיבית ורדיקלית. יש כאן בלנס מושלם, ראסל פרנצ'י.